הפרס הבא מגיע למפעל החיים של שימי תבורי. שימי תבורי, מחלוצי הזמר המזרחי והים תיכוני בישראל. כבר באמצע שנות ה-70, באלבומו הראשון, חיפשתי שירים לצאת לעולם, יצר שימי חברות עמוקה וקשר יצירתי חם ופורה ביותר עם עוזי חיטמן, זכרו לברכה. בשנת 1977, כשזכה במקום הראשון בפסטיבל הזמר המזרחי למנצח שיר מזמור, הפך לכוכב מבוקש בכל פסטיבלי הזמר שבהם השתתף, ואף כתב שירים לאחרים לפסטיבלים. בהמשך הדרך ניסה את מזלו גם בחוץ לארץ וזכה להצלחה רבה בצרפת ובארצות הברית. שימי תבורי ידע במשך כל הקריירה הארוכה שלו לחלוק את הבמה ואת השירים עם חבריו. הוא שיצר את הקשר בין חבר נעוריו משיכון המזרח בראשון לציון, זוהר ארגוב, לבין המרגן אשר ראובני. ובשנת 1982, כשהציע אבי ומדינה לשימי תבורי את השיר הפרח בגני, החליט שימי באדיבותו למסור את השיר לזוהר. שימי מרבה להשתתף בערבי מחווה לחבריו האומנים והיוצרים המוקרים לו בחזרה התודה, כמו גם הקהל הרב שמגיע להופעותיו. שימי תבורי! אני רוצה להזמין תחילה את מעניק הפרס, מנכ"ל הפדרציה למוזיקה הישראלית וים תיכונית, מר ניר בוסקילה. ערב טוב לכולם, כבוד גדול. שימי, בשמי, בשם הפעיל הפדרציה למוזיקה הישראלית וים תיכונית, אני מתכבד, נרגש, להעניק לך את פרס מפעל חיים של אמי. תודה רבה, תודה, ערב טוב לכולם. אני גם אגיד, אני לא כתבתי מה להגיד, מה שיצא יצא. אני קודם כל רוצה להודות לאמי, ליאנקלה, שהיה היושב ראש. אני באמת מודה לו, הוא עזר לי הרבה מאוד בחיים גם כן. אני רוצה להודות לכל האומנים שכבר לא קיימים, לעוזי חיטמן, להרבה מוזיקאים שעבדתי איתם, כמו אלדד שרים, בני נגרי שלא נמצא איתנו, אני צריך לזכר לכולם, רוני בראון שכתב לי אתמול היית שונה, יוריק בן דוד שעזר לי מאוד וכתב לי שירים גם כן בעבר, לכל האומנים שלא הזכרתי אותם, לכל החברים הטובים שהלכו איתי לאורך כל הדרך, במיוחד עומד פה אדם שמאז שהגיע לארץ, מעל 30 שנה מופיע איתי סשה, 30 שנה הוא מנגן איתי. ולכל עם ישראל אני מודה על הפרס הזה, אני נורא מתרגש, ואומר לכולם תודה רבה לכם, באמת שתמכתם בי, ונתתם לי את הפרס הנהדר הזה, פרס מפעל חיים. תודה. תודה. טוב, אמור לי לשחק אותה, אז אני אשאיר לכם את שיר היפה שכתב לי עוזי חיטמן, עוד סיפור אחד של אהבה, ואת השיר הבא זה יוריק בן דוד ורוני בראון. דרך אגב, אני רוצה גם להודות לאשתי שתמכה בי, יהודית, בשש שנים האחרונות, שעזרה לי, והיא ממש דמיינה שאני מקבל איזשהו פרס, ובאמת הגיע הזמן. תודה. עוד סיפור אחד של אהבה לפני שסוגרים את האורות, עוד סיפור אחד של אהבה שיוצא מבין השורות, עוד לחישה אחת קטנה לפני שהולכים אל הבתים, זיכרונות הפגישה הראשונה שהצטלבו המבטים.
ללכת לכל האהבות יש סוף מהתחלה נפרדים רק במבט בלי לומר מילה וכולם צוחקת מזילה דמעה כי זה הזמן ללכת לכל האהבות נפרדים רק במבט בלי לומר מילה המבט היה מושפל המגע היה כמו זר ובלילה מתארקע הבטחנו שאם זה ייגמר נגמור את זה יפה אני יודע שאם זה ייגמר, נגמור את זה יפה, אני יודע ואת יודעת, כי אתמול היית שונה. תודה רבה.